לפעמים חלומות מתגשמים, דם סמיך ממים, וטוב שכן קרוב מאח רחוק. לא ככה? 2 חלפו על יוסף בבית האסורים, עד ששר המשקים נזכר להשיב לו טובה על שפטר את חלומו. זה קרה אחרי שפרעה מלך מצרים חלם 2 חלומות שלא הצליח להבין. בחלום אחד ראה פרעה 7 פרות שמנות עולות מן היאור, ואחריהן 7 פרות רזות. לא כאלה שרוצשו בפוטושופ, אלא רזות, חולות, תת תזונה. ופתאום 7 הרזות בולעות את 7 השמנות, אבל הן לא משמינות או משהו, נשארות רזות. בחלום השני היה אותו דבר, רק עם שיבולים. פרעה משתגע שהוא לא מבין את פשר החלומות. קם שר המשקים ומספר על החבר שלו מפעם שפגש בכלא. פרעה, בלי לאבד רגע אחד, מזמן את יוסף שמפרש את החלומות בול. יוסף מפרש ש7 שנים שמנות וטובות עומדות לבוא על מצרים. 7 שנים שאחריהן תבואנה 7 שנים רזות ודלות. אלוהים מזמן לך את 7 השמנות, אומר יוסף לפרעה, כדי שתוכל להתכונן ל7 הרזות. ופרעה, מלך חכם, מיישם. הוא ממנה את יוסף להיות האחראי להכין את מצרים ל7 השנים הקשות. ויוסף אוסף. מחסנים ומאגרים מוקמים, ורזרבות נבנות ומצטברות. כעבור 7 שנים, כשהרעב תוקף את מצרים והסביבה, מצרים מוכנה עם כל מה שצריך כדי להחזיק מעמד. אבל המצב אצל השכנים בכנען שונה לגמרי. בעוד אלוהים עזר ליוסף לעזור למצרים להתכונן לרעב הגדול, יעקב ובניו האחרים ישבו רעבים בארץ כנען. בלית ברירה, יעקב שולח את בניו לשבור את הרעב אצל פרעה. קצת כמו לבקש כוס סוכר מהשכנים. יכול להיות שאלוהים מהנדס פה איחוד משפחתי? יוסף הוא האיש החזק במצרים באותה תקופה, כי הוא מחזיק את המפתח למחסני המזון. אז כשמגיעים אליו אחיו כל הדרך מכנען, הוא מחליט לנצל את מעמדו ואת העובדה שכבר 20 שנה הם בטוחים שהוא מת. יוסף לוקח לידיו את עת הסופרים ומשתלט על הסיפור. למה? לאלוהים פתרונים. יוסף מאשים את 10 שבאו לרגל במצרים, ואומר להם שאם הם רוצים להוכיח לו אחרת, שיביאו למצרים גם את אחיהם הקטן. האחים, כמו יוסף, יודעים שבנימין הקטן הוא בבת עינו של יעקב, אבל אין להם ברירה. בינם לבין עצמם הם בטוחים שזה עונשם על כך שמכרו את אחיהם הקטן יוסף. יוסף רואה שאחיו הגדולים באמת כואבים את מעשיהם מפעם, וזה מרגש אותו, אבל הוא לא מוותר. האחים ויהודה הכריזמטי בראשם משכנעים את יעקב לאפשר לבנימין לרדת מצרימה. זו החלטה לא קלה בעבורו, אבל בסוף הוא מבין שזה או להמית את המשפחה כולה ברעב, או לסכן את בנו הקטן ביותר, זה שמזכיר לו את יוסף אהובו יותר מכל. כשחזרו 10 האחים ליוסף, מביאים איתם תשורות לרוב וגם את בנימין, מתרגש יוסף לפגוש את אחיו הקטן מאותה האם, ומפנק אותו יותר מכולם, פי 5 יותר מכולם. אבל יוסף עוד לא סיים לכתוב את הסיפור הזה. מוסר ההשכל עוד לא הגיע. יוסף דואג לטמון גביע כסף בחלב של בנימין, ואם קודם האשימם בריגול, עכשיו הוא מאשים אותם בגניבה. הוא מאיים לעשות את הנורא מכל, לקחת את בנימין לעבד. יהודה יודע שאם אביו ישמע שבנימין, בן הזקונים, האחרון שנותר לו מאשתו האהובה, נלקח לעבד, אם אביו ישמע שלא יראה את בנימין יותר, ליבו יישבר סופית, והוא ימות מצער. במחווה מרגשת ומרשימה, מציע יהודה לערוב לאחיו ולהחליפו בתא הכלא. יוסף לא יכול להתאפק למשמעת החנוניו הכנים של יהודה, ואחרי שהוא מפנה את המקום מכל מי שאינו בן משפחה, הוא מגלה את זהותו לאחיו המשתאים. הייחוד יכול היה להיות מרגש יותר אם האחים לא היו חוששים מאיזו נקמה, אבל הם לא אומרים כלום, ויוסף מאושר לגלות שאביו עדיין בחיים. הוא מרגיע את אחיו שמחל להם על מעשיהם, ומסביר שכל מה שקרה היה צריך לקרות. אז הוא מתפנה לארגן שאביו יוכל לבוא להיות איתו בערוב ימיו, ולהתיישב בארץ גושן. אבל על המפגש הזה, בפרקים הבאים.